יישר כוח ודוגמה ומופת לכולנו. תודה רבה, תודה רבה. אני לא ויתרתי אף רגע, גם כששחררתי וידעתי שנשארתי לבד, לא ויתרתי על המשך החיים, להפך, להמשיך ולהתחיל הכל מחדש ולהוכיח שלא נוצחנו לגמרי, שזה רק חלקית ואנחנו מסוגלים להתחיל הכל מחדש, וזה מה שעשינו. אז אני מאוד שמח, כן, לראות לפניי, כן, את האישיות הכזו מכובדת מולי, כן, זה בשבילי כבוד רב. אתה תאמין לי שבעיניי הכבוד שלי גדול יותר? תקבל את זה בתור עובדה. תקבל את זה בתור עובדה, תאמין לי. תודה. לא הייתי פה בלי הדור שלכם, ולא היה פה צבא כזה בלי הדור שלכם. בלי מה שעשיתי.